שלום וברכה מוריי ורבותיי, שעת חינוך הילדים שלנו. סיכמנו שאנחנו מחנכים את עצמנו, ועל פי זה בעזרת השם זוכים לילדים מחונכים, והיום נדבר על משהו קצת עמוק, קצת בעייתי וקצת באיחור, ואני אסביר קצת מה הדברים אמורים. דיברנו כמה פעמים על כך שילד מחנכים על ידי חום ואהבה, ילד מחנכים על ידי גישה חיובית, ילד לא מחנכים על ידי אלימות ולא על ידי איומים, כי כך זוכים לכלבים מאולפים ולא לילדים מחונכים. ושימו לב טוב, מה קורה אם השנה בדיוק נפל על הבן שלך מורה קשוח ואכזרי? מה קורה אם הבן שלך נכנס למסגרת לימודים קצת בעייתית? אתה בשלב הזה לא יכול להוציא אותו מכל סיבה שלא תהיה. אבל אתה שם לב שכאשר אתה מתנהג אליו ברוך, הוא מנצל את הרוך הזה בכדי להתנהג לרעה. כלומר, הוא לא יכול לפרוץ את הגדרות מול אותו מורה, כי המורה הוא מאוד קשוח ומפחיד. אבל דווקא אתה, בגלל שאתה אבא כל כך רך ונחמד, בכל מה שייך אליך, בכל השעות שהוא נמצא איתך, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. ושם הוא מתפרק גם בדברים שהוא היה צריך להתפרק באותה מסגרת, או תחת שבטו של אותו מורה. האם זה אומר שבשנה הזו, בתקופה הזו, אתה אמור להיות קשוח יותר? האם זה אומר שבתקופה הזו מותר לך לאיים יותר? האם זה אומר שבתקופה הזו מותר לך לדבוק בהתנהגות של אותו מחנה ריכוז בו לומד הבן שלך בשעות היום? שים לב טוב, אין היתר להעמיד שואה על ילד שבלאו הכי קיבל את השואה הזו במהלך היום. להפך, אתה אמור להיות הרך והענוג, גם אם אתה בזכות זה סופג דברים שלא מגיעים לך. גם אם רמת האמון שלך בבן שלך נפגעת, וגם אם אתה רואה שכל סיכום אפשרי נשבר על ידו, בגלל שכיום אתה יודע שהוא עובר תקופה קשה, ודווקא בגלל זה אתה אמור לעמוד לימינו, אין לך את הזכות להתנהג איתו ביד קשה. להפך, ככל שהיד הקשה מגיעה שם בצורה שאינה צודקת, כך היד הרכה כאן צריכה להיות יותר ויותר, גם אם בצורה שאינה צודקת. את התמיכה הנפשית הזו אתה אמור להביא לבנך עד שיסיים את התקופה הארורה הזו ויוכל לפתוח דף חדש בחייו. כי אם לא, אתה בעצם אומר לו, אתה נמצא במחנה ריכוז, אבל אין לך בית לברוח אליו. כי משם אתה חוזר חזרה לאותו מקום שמתנהג אליך בדיוק כמו באותו מחנה ריכוז. ילד שחי בין שני מחנות ריכוז, יהיה לו קשה מאוד לחזור לחיים לאחר מכן. ילד שיש לו בית חם ואוהב, יצליח להתגבר, ובעזרת השם תזכה אתה ובנך לצאת מאותו מחנה ולהתחיל ולפתוח דף חדש מתוך ברכה, שפע והצלחה. ברוכים תהיו.